אז חודש טוב, חודש טוב, חודש תמוז, זה חודש מאוד מיוחד. כולם תמיד אומרים, י"ז בתמוז, שלושת השבועות. אבל צריך לזכור, כל הסיום של מגילת רות, שבה נולד עובד, אבי ישי, אבי דוד, זה קורה בראש חודש תמוז, ליל י"ז בתמוז. זה הזמן שבו מתברכים, ייתן השם את האישה, הבא אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל, ועשה חיל באפרתה. זה בחודש, חודש תמוז. גם ההמשך שכתוב, ברוך השם, אשר לא השבית לך גואל היום, ויקרא שמו בישראל, והלך למשיב נפש, וכלכל את צוותך, וכולי. כל אלה, כשהיינו רואים אותם מבחוץ, כל מה שכתוב בגלטות, היה נראה כמו נפילה, כמו נסיגה. כל הסיפור של אלימלך, מחלון, קיליון, נעמי, אפילו מי שהיה מסתכל בחוץ על בועז ורות, לא יודע אם היה חושב שזה, אבל שם צמחה מלכות בדוד. יהי רצון שתצמח החודש הזה מלכות בדוד במהרה בימינו אמן. אמן.